ערב טוב ושלום לכולם. בעזרת השם, לקראת חג שבועות, נדבר קצת על שני נושאים. נושא אחד זה נוהגים ללמוד לקראת חג השבועות את מגילת רות. מגילת רות שמספרת, אנחנו קצת נספר בקצרה את הרקע של הסיפור, על גיורת מאוד מיוחדת שהייתה בעם ישראל, ולסיפור הזה של מגילת רות יש תוכן פנימי מאוד מאוד עמוק. מלבד הסיפור הפשוט, אז יש לה מגילה גם, תודה רבה, תודה. יש לה מגילת רות גם תוכן פנימי מאוד עמוק, ונעמוד על כמה שנספיק, נקודה אחת או שתיים במגילה, מכיוון שהדברים אפשר ללמוד אותם עד שבועות. זה נקודה אחת. עניין שני זה, נלמד אחר כך קצת מה המשמעות של חג השבועות. נתבונן קצת בפנימיות הדברים, הכוונה ברובדים היותר עמוקים של מה אנחנו יכולים לקבל, מה המשמעות של חג השבועות לעם ישראל. אבל כמו שאמרנו, נתחיל בעזרת השם ממגילת רות. מגילת רות זה קודם כל צריך לדעת, זה סיפור היסטורי אמיתי, והפרטים שכתובים במגילת רות הם גם פרטים מדויקים. המעשה היה בסוף תקופת השופטים, שזה אומר 400, בערך 400 שנה אחרי שעם ישראל נכנס עם יהושע בן נון לארץ ישראל, והיה במשך 400 שנה היה תקופת השופטים, לאחר מכן התחילה בעם ישראל תקופת המלכים. המלך הראשון כידוע היה שאול, ולאחר מכן תקופה קצרה מפיבושת, בנו של שאול, אבל מיד אחרי זה עברה המלוכה למשפחת דוד המלך. הסיפור הזה הוא מספר לפני מלך בישראל, זאת אומרת לפני תקופת שאול. הסיפור היה, נספר בקצרה את הסיפור, ולאחר מכן נתחיל קצת להתבונן מה הסיפור, במשמעויות שלו. הייתה משפחה מאוד חשובה בעם ישראל, שהייתה שייכת לשבט יהודה, אב המשפחה קראו לו אלימלך, לאם המשפחה קראו נעמי, והיו להם שני בנים, מחלון וחיליון. כתוב בתחילת מגילת רות, היה רעב גדול מאוד בארץ, ולכן אלימלך ירד עם אשתו ושני בניו, ירדו למואב. כשהם הגיעו למואב, הם הכירו שם, הם היו שם כמה שנים, הם הכירו שם שתי בנות מואב, אחת בשם רות ואחת בשם אורפה. הם גיירו אותם, על כל פנים גיור מסוים הם גיירו אותם, את רות ואורפה, ומחלון וחיליון, שהם הבנים של אלימלך ונעמי, התחתנו עם רות ואורפה. עברו עוד כמה שנים, ואז בשמיים כתוב שהקפידו עליהם על זה שהם עזבו את עם ישראל בזמן הרעב. עת צרה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעזוב את עם ישראל, אדרבה, נהפוכו, נשתתף ביחד בצרת הרבים. מכיוון שאלימלך ונעמי והבנים והקלות לא חזרו לארץ ישראל, לכן הייתה עליהם מידת הדין, ואלימלך נפטר ושני הבנים שלו, מחלון וחיליון, נפטרו, כך שנשארו נעמי עם שתי הקלות, רות ואורפה. אחרי כמה זמן, ורות ואורפה לא עזבו את נעמי, הם נשארו איתה ודאגו לה. אחרי כמה זמן, אמרה להם נעמי, בנותיי, מה לי לעשות במואב? אין לי מה לעשות יותר במואב, אני חוזרת לעמי. רות ואורפה, שניהם אמרו לנעמי, אנחנו באות איתך, אנחנו אוהבות איתך, אנחנו קשורות איתך, אנחנו באות איתך. הם התחילו ללכת לארץ ישראל. מואב, המקום של מואב זה לא רחוק מארץ ישראל, זה ירדן של היום. למעשה זה נמצא מזרחית לים המלח, מעבר לים המלח ומעבר לחלק מנהר הירדן. בחלק הדרומי של נהר הירדן, שם זה מואב. נעמי, כשהגיעה לגבול ארץ ישראל, לפני שנכנסה לארץ, היא פנתה שוב לרות ואורפה ואמרה להם, בנותיי, למה לכם לבוא איתי? בנים לתת לכם אין לי. כסף אין לי, תסבלו איתי בדידות, אתם תסבלו יחד איתי עניות, למה לכם לבוא איתי? אמרו לה רות ואורפה, ואף על פי כן אנחנו רוצות לבוא איתך.
מספרת המגילה, נעמי פנתה פעם נוספת, ואמרה להם, תחשבו על זה, בנותיי, למה לכם להיכנס איתי לארץ, מה יש לכם? גם חשוב לציין שרות ואורפה היו בנות מלכים במואב. יש אומרים שהם היו בנות מלך מואב, ויש אומרים שהם היו הנכדות של מלך מואב. איך שלא יהיה, הם היו חשובות. היה להם מעמד, היה להם ממון, במואב לא היה חסר להם שום דבר. לכן נעמי אומרת להם פעם נוספת, בנותיי, למה לכם לבוא איתי? בנים לתת אין לי, כסף אין לי, אתם תסבלו איתי עניות וביזיונות, למה לכם לבוא איתי? ואז קרה דבר, פה היה פעם ראשונה בחיים הפירוד בין רות לאורפה. רות, כתוב במגילה, ורות דווקא בנעמי. רות אמרה לנעמי, באשר תלכי אלך, באשר תלכי אלך, באשר עמך עמי, באשר תמותי אמות. אני איתך. אורפה לא עמדה בניסיון, כתוב, ותיפול אורפה על צווארי נעמי ותישק לה, והיא חזרה הביתה. זה פעם ראשונה בחיים שהדרכים של רות ואורפה נפרדות. כתוב, חז"ל אומרים, רות ואורפה היו בנות 40 בזמן המאורע הזה. למעשה, הם שתי אחיות שנולדו באותו בית, התחנכו באותו חינוך, עד כמה הן קשורות אחת עם השנייה, אנחנו רואים את זה, שהן גם התחתנו עם שני אחים, עם שני הבנים של נעמי, מחלון וחיליון. כל החיים שלהם, למעשה של רות ואורפה, כל החיים שלהם הם לגמרי לגמרי ביחד, הם מעולם לא נפרדות. פה, ברגע הזה, בכניסה עכשיו לארץ ישראל, נפרדו דרכיהם. עד כאן זה תחילת המעשה של מגילת רות. קצת נתבונן במשמעות העמוקה של הפירוד הזה, של רות ואורפה. אומר הזוהר הקדוש במגילת רות, וזה הסיפור מובא גם בגמרא, המעשה הזה של הפירוד. אומר הזוהר הקדוש והגמרא, שבפירוד הזה קרו דברים גדולים מאוד. רות שדווקא בנעמי זכתה להתחתן עם בועז, ותכף נראה את מי ילדה, אורפה נפרדה, נפרדה מנעמי, חזרה. מספרת לנו הגמרא שמיד היא ירדה לטומאה מאוד גדולה, טומאה מאוד גדולה, ולשון הגמרא, יבואו בני נשוקה ויפלו בפני בני דבוקה. מי זה נשוקה? אורפה, שנשקה לנעמי. דבוקה, מי זאת? רות. רות שדבקה בנעמי. יבואו בני אורפה, היא נקראת נשוקה, ויפלו בפני בני דבוקה, היא רות. מי זה בני דבוקה ומי זה בני נשוקה? מה כוונת הגמרא? אומרת לנו הגמרא, בני אורפה זה גוליית, הוא היה הבן של אורפה, אורפה זה אמא של גוליית, רות זה הסבתא של דוד המלך. מה שהגמרא אומרת, שיפלו בני נשוקה בפני בני דבוקה, הכוונה של הגמרא זה על המלחמה הידועה בין דוד וגוליית, שגוליית נפל בפני דוד המלך. מוסיף על זה הזוהר הקדוש ואומר דבר נורא מאוד. אורפה, ברגע שהיא עזבה את נעמי, היא חזרה לכל התומות, לכל העבודה זרה שהיה במואב, ולכן היא ילדה שושלת מאוד מאוד לא מכובדת, של אנשים לא כל כך צדיקים, בלשון מאוד מאוד עמתה. ולעומת זאת, רות שדווקא בנעמי, ילדה בעצם את השושלת הכי חשובה בעם ישראל. בועז ורות התחתנו, נולד להם עובד. עובד הוליד את ישי, ישי הוליד את דוד המלך, ואומרים חז"ל שרות זכתה לאריכות ימים וזכתה לראות את שלמה המלך יושב על כיסא מלכותו. וזכתה רות גם שממנה יצא מלך המשיח, שלא אנחנו מחכים בכל יום, משיח בן דוד. כל זה זכתה רות. לעומת זאת, הזוהר הקדוש אומר שאורפה הולידה את אחד מהשושלות הכי קשות מצד התומה. לכן אומר הזוהר הקדוש, רות נקראת אמא של מלכות, מלכות בית דוד, מלכות מלך המשיח, ואורפה נקראת אמא של התומה, אמא של הקליפה. אנחנו, עד כאן זה הסיפור על פניו, כך הסיפור. נתבונן קצת במשמעויות העמוקות שכתוב בספרים, בספרי המקובלים, הם קצת מסבירים לנו רובדים עומקים יותר בסיפור. אנחנו רואים פה דבר מאוד, אם נתבונן בו, דבר קצת יוצא דופן.
הרי רות ואורפה גדלו ביחד, הם נולדו ביחד, הם גדלו ביחד, באותו בית, באותו חינוך, עד כמה הן קשורות, כמו שאמרנו, הן גם מתחתנות עם שני אחים, עד גיל 40 דרכיהם של רות ואורפה לא נפרדות לרגע אחד. כל החיים שלהם זה כמו שההעתקה גמורה, התק והדבק, נראה אותו דבר החיים של רות ואורפה. ופתאום אנחנו רואים בגיל 40, כשהן נפרדות, זאת לדרכה וזאת לדרכה. ואנחנו רואים שהדרכים שלהם קיצוניות מאוד. זאת הולכת, רות הולכת להיות בשיא הקדושה, היא מולידה את מלכות בית דוד, ואורפה לעומת זאת מולידה את, את גוליאת ואת וכמה משרי הפלישתים, האויבים הגדולים של עם ישראל. איך קורה כזה דבר? מה המשמעות של הדבר שכזה פירוט קיצוני קורה בין רות ואורפה? מסבירים תלמידי רבנו ארי הקדוש יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. אומרים תלמידי רבנו ארי הקדוש, יש שני מצבים באופן כללי כמובן בחיים של העם ישראל באופן כללי וגם אצל כל אדם באופן פרטי. מה הם שני המצבים? יש מצבים שהחיים מתנהלים כבשגרתם. זאת אומרת, יש לנו קצת עליות, יש לנו קצת ירידות, קצת ניסיונות, קצת מאבקים, אבל יש איזה שגרה ממוצעת לחיים שלנו. אבל יש מצבים גם בעם ישראל וגם אצל האדם הפרטי, באופן פרטי בחיים שלנו, שהחיים שלנו פתאום עוברים שינוי מאוד מאוד גדול. בזמן קצר אדם עובר מעולם לעולם, לעולם אחר לגמרי, כביכול, כאילו הוא מת ובא בגלגול חדש, כאילו חיים חדשים נפתחים לפני האדם. בוא נתבונן לרגע מתי זה קורה, מתי זה קרה אצל עם ישראל. עם ישראל במצרים, כי אנחנו יודעים שכתוב במדרשי חז"ל, בהרבה מאוד מדרשים, גלות מצרים הייתה גלות מאוד מאוד קשה. זה דבר שאנחנו לא מכירים. אם ננסה רק לקרב לדעתנו מה היה גלות מצרים, זה כמו שהיה במשך 100 שנה השואה. המצרים היה מותר להם, לא רק שהיה מותר להם, בעיניהם זה גם היה מצווה גדולה, להרוג ולהתעלל ולהתאכזר לעם ישראל בצורה נוראית, בצורה מאוד מאוד קשה וחריפה. לכן על זה כתוב, הפסוק אומר, עבדים משלו בנו. שמשלו הם היו כמו עם ישראל היה במעמד, כמעט היה במעמד שלא בני אדם במצרים. המצרים היה מותר להם, על פי החוק של המלוכה, להרוג, להתעלל, להעביד, להתאכזר לעם ישראל. הגלות במצרים הייתה, במאה השנים האחרונות, הייתה גלות נוראית, גלות נוראית. מיליונים מעם ישראל מתו בשנים האלה. לפתע, עוד פרט בזה, נזכור עוד דבר. עם ישראל נולד ונוצר והתגלה בעולם בתוך מצרים. זאת אומרת שההתגלות של עם ישראל בעולם זה בעצם בתוך המציאות הזאת. אנחנו נבראנו בעולם הזה, נבראנו כעם של עבדים. ואז כשאדם, זה אומר דוד המלך, יש שני סוגים של עבדים. יש עבד שהיה פעם בן חורין והוא נהיה עבד. יש לו מושגים מה זה להיות בן חורין. אבל יש עבד שנולד עבד. עבד שנולד עבד, אין לו אפילו מושג מה זה להיות בן חורין. כל המציאות שהוא מכיר זה מציאות של עבדות. עם ישראל היו עבדים בני עבדים. זה מה שדוד המלך אומר בתהילים, אני עבדך בן עמתך. אני העבד שלך בין השפחה, או בין השפחה שלך, העמה שלך, זה השפחה. העם ישראל היו עבדים בני עבדים כבר כמה דורות. ברור שדבר שכל התודעה, המודעות, איך הם רואים את עצמם, עם ישראל במצרים, עבדים. הם לא רגילים, הם לא יודעים בכלל מהי מציאות של חירות. לפתע, לתוך המציאות הזאת, מגיע אדם, הגובה שלו 2 מטר, אפילו קצת יותר, זקן לבן, פאות לבנות, שטריימל, ממאה השערים, פתאום הוא מגיע למצרים, אף אחד לא ראה כזה דמות, כולם משתוממים, מי זה? אומרים לו, מי אתה? רואים אותו בא מהמדבר, אומר, באתי לגאול אתכם, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לגאול אתכם. עם ישראל אפילו בקושי הבין את המושגים שמשה רבנו דיבר איתם, הם לא הבינו אפילו מה הוא משה רבנו אמר, לא, אני לא צריך לדבר איתכם, אני הולך ישר אל פרו. הוא נכנס לפרו, היו שם שמירות, אין ספור שמירות, משה רבנו ישר נכנס לפרעה ואמר, שלח את עם ישראל.
פרעה מסתכל על, על משה רבנו בהשתוממות, אומר, מי אתה? מאיפה באת בכלל? מה? אומר לו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי, מי זה? מי זה הקדוש ברוך הוא? תראה לי פה הוכחות, ראיות, יש לך איזה ספרים שאתה מוכיח על, על הקדוש ברוך הוא? מפה, כמה זמן עבר? יש אומרים 10 חודשים, יש אומרים 12 חודש, עם ישראל יוצא לחירות. עוד 50 יום, עם ישראל מקבל את התורה. אם נתבונן לרגע, זה אחד הדברים הכי קיצוניים וחריפים שהיו בכל ההיסטוריה. מעם שכל המודעות שלו זה עבדות, עבדים בני עבדים, בזמן קצר הם יוצאים, לא רק יוצאים לחירות, יוצאים להיות במדרגה של מלאכים. הם מקבלים את התורה, וכל עם ישראל נביאים, שומעים את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, לא אליך אלוהים אחרים על פניי. לא... וכן על כל 10 הדיברות. המעבר הזה הוא מעבר מאוד מאוד קיצוני. אם אנחנו נחשוב לרגע, בשנה אחת מה היה לעם ישראל, מהמצב השפל ביותר בעולם, למצב הגבוה, הרוחני הגבוה ביותר בעולם. כתוב, רבנו הארי הקדוש אומר, לא היה דור כדור המדבר. הם כל יום ויום חיו במציאות של ניסים. זה דוגמה לשינוי קיצוני שקורה, שקרה לעם ישראל. בזמן קצר עם ישראל עובר ממציאות של שפלות כזאת גדולה לשיא החירות. עוד מצב, עוד כמה מצבים. עם ישראל היה בגלות בבל. היו בגלות בבל גם, נשלטו על ידי בהתחלה הבבלים, נבוכדנצר, אחר כך הפרסים. עד שהגיע הזמן והתאריך, ברגע אחד עם ישראל יוצא. ברגע אחד עם ישראל יוצא מגלות בבל, והם נכנס לארץ ישראל, מקימים את בית המקדש השני. ועוד מצבים שונים היו במשך ההיסטוריה של שינוי מאוד קיצוני. שהעוברים, זה נקרא, ומסבירים תלמידי רבנו הארי הקדוש, עם ישראל עובר מעולם לעולם. זה הנהגה מצד הקדוש ברוך הוא, ההנהגה משתנית. ואם אנחנו נשים לב לכל המאורעות האלה, כשמגיע הזמן, זה קורה במהירות. במהירות מאוד גדולה, פתאום חלים שינויים מאוד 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 גדולים בחיים וכל המציאות של עם ישראל. מסבירים תלמידי רבנו הארי שזה לא רק בכלליות, זה גם בפרטיות. לפעמים גם אצל האדם עצמו, משמיים גזרו גזרה על האדם. האדם לא יודע את זה. הוא הלך לישון כרגיל, אבל הוא קם בבוקר, פתאום הוא קם לעולם חדש. איזה עולם חדש? עולם פנימי חדש. פתאום הוא שואל שאלות, מתחיל לחפש, מתחיל לראות משהו בחיים שלי לא מתנהל בשגרה הרגילה. מאיפה זה מתחיל? אצל האדם, מהפנימיות של האדם. משהו בתוך האדם מתחיל להיות חסר מנוחה, לחפש איזה משהו מציאות חדשה. זה נקרא לעבור מעולם לעולם. בחיים שלנו, כשאנחנו זוכים לכך, פתאום אנחנו עוברים לעולם חדש לגמרי. ואם אנחנו נתבונן בדבר הזה, יחסית בזמן קצר, כי חצי שנה, שנה זה לא הרבה זמן, ובתוך תקופה קצרה, פתאום האדם חי בעולם אחר לגמרי. רק כשאנחנו בתוך המציאות שלנו, אנחנו לא תמיד אנחנו שמים לב לשינויים האלה. אז עד כאן מסבירים תלמידי רבנו הארי את השינויים שצריכים לעבור. עוד דבר אחד, אומרים לנו, דבר מאוד מאוד עמוק, אומרים לנו תלמידי רבנו הארי, בשעה שהעם ישראל, או האדם באופן פרטי, צריך לעבור ממדרגה למדרגה, או מעולם לעולם, מתחילים להתחולל בתוך האדם שינויים. ומה הם השינויים שמתחוללים בתוך האדם? האדם מכיר את עצמו, מכיר את המציאות שלו. הוא יודע, או פחות או יותר, הוא יודע מה הוא רוצה, מה הוא אוהב, מה התחביבים שלו וכן הלאה. בשעה שאדם צריך לעבור לעולם חדש, למדרגה חדשה, צריך להיות הכנה. אנחנו לא יודעים להכין את עצמנו. משמיים מכינים אותנו. בתוך האדם לפתע מתעצמים כוחות חדשים שהאדם בעצמו לא מכיר אותם. איזה כוחות מתגלים פתאום בתוך האדם? לטוב ולמוטב, לטוב ולרע. פתאום האדם מרגיש בתוכו כוחות מאוד מאוד חזקים, מאוד מאוד עוצמתיים, שהוא רוצה את הטוב. הוא מאוד רוצה לחפש את הטוב. בהתחלה הוא עוד לא יודע מה זה נקרא טוב, אבל הוא מתחיל לחפש. זה מתחיל להיות
חסר לו הדבר הזה, מתחיל בתוכו לבאור איזה רצון פנימי ללכת לאיזשהו דרך אחרת, לחפש משהו מאוד טוב. אבל בד בבד מתעצמים באדם כאן כוחות היצרה. ואז המלחמה בזמנים האלה, זה הזמנים שלפני העלייה, לפני הכניסה לעולם חדש, פתאום מתעצמים בתוך האדם עצמו מלחמות חדשות, בין טוב גדול מאוד, אבל מצד שני גם בין רע גדול מאוד. ואז האדם פתאום מוצא את עצמו שהוא נמצא בעולם אחר לגמרי. אנחנו לא יודעים מתי תהיה הגאולה. אנחנו מאמינים שעד סוף השיחה כבר נשמע את התקיעה של השופר, ונלך כולנו לירושלים, מקיבוץ המעפיל נעפיל לירושלים, נעלה ישר לירושלים. אנחנו מאמינים בזה. ואנחנו לא, בכל אופן אנחנו לא בטוחים ב-100%. 99% זה יקרה, אבל יש אחוז שזה לא יקרה. רק מה אנחנו כן יודעים? זה ודאי שאנחנו, אם נתבונן לרגע, ניצר לרגע אחד מתוך המציאות היומיומית שלנו, נתחיל להתבונן במה שקורה לנו בחיים, הפרטיים שלנו, וגם מה שקורה בעם ישראל. עם ישראל נמצא בתוך תהליך של שינוי עצום מאוד מאוד, תהליך נורא מאוד. רק מכיוון שאנחנו בתוך היומיום, אנחנו לא שמים לב לתהליך הזה. אני אתן כמה דוגמאות כדי שנתבונן בתהליך הזה. אני זוכר שכשאני הייתי צעיר, לא אפילו ילד, כן ילד, אבל לא ילד קטן, ההורים שלי הזמינו טלפון, טלפון, לא פלאפון. למה? מדוע לא הם לא הזמינו פלאפון? מכיוון שלהזמין פלאפון היה צריך לחפש איזה ספר בספרייה של סטימצקי במדע הבדיוני, אולי היה שם מושגי הפלאפון. חוץ מהמדע הבדיוני של סטימצקי, לא, אף אחד לא דיבר על פלאפון. זה אפילו לא במחשבה היה. אז הזמינו טלפון של בזק. אני זוכר, ההורים שלי חיכו 7 שנים שיבוא טלפון בזק. המבוגרים זוכרים את זה, זה היה הזמן. מחכים 7 שנים, שמיטה שלמה, משמיטה לשמיטה. היו מחכים לטלפון של בזק. היום אנחנו רואים, אנחנו נמצאים בתוך תהליכים שינויים כל כך מהירים, שאנחנו לא שמים לב. אמרתי לפני כמה זמן, אמרתי חצי בבדיחות, בצחוק, חצי ברצינות. למה קוראים היום לאייפונים דור 2, דור 3? כל אייפון זה דור חדש. זה מציאות חדשה. פעם היו צריכים לחכות 40 שנה מדור לדור, היום זה מאייפון לאייפון, כבר זה דור חדש לגמרי. לפני כמה ימים דיברתי עם בחור בן 25, הוא סיפר לי משהו על אח שלו, בן 15. אז אמרתי לו, תשמע, תדבר איתו, תדריך אותו. אמר לי, תשמע, אין לי שום שפה משותפת איתו. זה כבר לא דור אחד ביני לבינו, זה כבר כמה דורות ביני לבינו. אמרתי, נכון, שכחתי, 10 שנים זה כבר כמה אייפונים, זה כבר כמה דורות של אייפונים. הקצב של השינוי של החיים שלנו הוא כל כך מהר, כל כך אינטנסיבי, שאנחנו לא שמים לב אפילו מה ש... עד כמה אנחנו עוברים תהליכים במהירות. זה אחד הסימנים שהעם ישראל עובר כרגע שינוי מאוד מאוד גדול. ובאמת כל הערכים שלנו השתנו בשנים האחרונות, התהפכו ב-180 מעלות. זה אמרתי, דיברתי לפני כמה ימים עם אחד מהצדיקים בירושלים, הוא חסיד של תולדות אהרון. חסידי תולדות אהרון הם מכירים, באמת הם צדיקים, אבל הם יודעים בדיוק, ברוך השם, דלת אמות. זה מה שהם מכירים. אז הוא שאל אותי כל מיני שאלות על עם ישראל ועל התשובה. אמרתי לו, תדע לך, כשאני הייתי צעיר, כשהייתי ילד, אז בחברה החילונית הייתה יותר צניעות מאשר היום בחברה החרדית. זה גם כן עוד מאפיין איזה שינויים גדולים אנחנו עוברים. מה אנחנו יכולים לראות בתוך השינויים האלה? בפנימיות, שתמיד צריך לדעת, יש תהליכים חיצוניים, אבל לכל תהליך חיצוני יש משהו בתוך הפנימיות של התהליך. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים תופעה, הטוב מאוד מאוד מתחזק בעם ישראל, וגם הצד השני מאוד מתחזק. יש מלחמה מאוד גדולה. מצד אחד, ברוך השם, אנחנו רואים הרבה הרבה מאוד, הרבה יותר לצד הזה. אנשים מחפשים, אנשים נמצאים באיזשהו מהלך, באיזשהו תהליך של חיפוש. מחפשים אמת, מחפשים טוב, מחפשים איך להתקרב לאיזשהו ערכים. כל אחד במקום שבו הוא נמצא,
נמצאים בתהליך של חיפוש חיובי, חיפוש הטוב. מצד שני, אנחנו רואים גם התעצמות מאוד גדולה של הרע. אם פעם מסיבה הייתה קצת ריקודים, אז היום זה כבר קבלה. כל מסיבה היום זה קבלה. מה הכוונה זה קבלה? זה הסביר לי ידיד שלי שהוא היה במסיבות, הוא היה מארגן מסיבות בנפאל, אז הוא הסביר לי שהיום במסיבות זה סודות של קבלה. שאלתי אותו למה, לא הבנתי מה הקשר בין מסיבות בנפאל לסודות הקבלה. הוא אמר לי, תראה, יש עשב עולים לעולם היצירה, יש כדור עולים לעולם הבריאה, יש פטריה עולים ישר לעולם האצילות. זה הכל עליות, זה רק עליות. פעם מסיבה הזאת היו באים רוקדים, שעה, שעתיים, הולכים הביתה. היום זה כבר, אדם נכנס למסיבה, הוא לא יודע לאן הוא יגיע. הוא יגיע למסיבה זה מלשון סיבוב. יש כזה עולם שנקרא עולם העיגולים. היום עולים לעולם העיגולים. לאף אחד לא יודע מה יקרה בסוף המסיבה, לאן הוא יגיע, לאיזה עולם הוא יגיע. הכל מאוד מאוד קיצוני. הכל נהיה מאוד מאוד קיצוני. הבירור, אנחנו עוברים בירור. אנחנו עוברים בירור בין טוב מאוד גדול, שיורד ומתגלה, וברוך השם, אנחנו מסתובבים הרבה בארץ, אנחנו רואים תופעה פלאית, ממש תופעה פלאית. אנשים קמים בבוקר, והם אומרים, איפה האמת? איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? התורה אמת, קיבלנו את התורה, לא קיבלנו את התורה, תתחילו להסביר לי. היה סיפור מעשה, שהגיע לאיזה בחור צעיר, לפני כמה חודשים, מירושלים, אומר לי, תשמע, אולי תוכל להסביר לי איזה מעשה שקרה לי בחיים? אמרתי לו, בבקשה, אם אני אדע, אני אסביר לך. הוא מספר לי, אומר לי, אני נולדתי במשפחה של חילונים למאדרין. זאת אומרת, אנחנו מאוד היינו חילונים חרדים. הקפדנו מאוד על החילוניות. לא יודע כלום. אומר, אני והחברים שלי, אנשים מאוד מסודרים, יום אחד החלטנו, אנחנו נוסעים, אחרי כמה תקופה ארוכה של עבודה, אנחנו נוסעים לאילת לחמישה ימים לבלות באילת. הוא אומר, תראה, הוא מסביר לי, אנחנו מאוד מסודרים. הכל הכנו מראש, בית מלון, כל לילה אנחנו יודעים בדיוק לאיזה מועדון אנחנו הולכים, הכל מסודר אצלנו. נסענו לאילת בשבת בבוקר. אמרתי לו, אתה יודע למה נסעתם בשבת? אמר לי לא, אמרתי לו, כי שבת היא מקור הברכה, רציתם להמשיך ברכה לכל השבוע, נסעתם בשבת. הוא מספר לי כזה סיפור, הוא אומר, אני לא יודע כלום, אנחנו נכנסים לכביש הערבה, מי שזוכר את כביש הערבה, 180 קילומטר של מדבר, אנחנו נכנסים לכביש הערבה, אחרי רבע שעה של נסיעה, פתאום אני פונה לחברים שלי, היינו חמישה חברים ברכב, אני פתאום פונה לחברים שלי, אני אומר להם, אתם יודעים, תגידו, עם ישראל קיבל את התורה או לא קיבל את התורה? אז הם הסתכלו עליו והם אמרו לו, איפה אנחנו יודעים? אז הם אמרו, תגיד, הוא התחיל לשאול אותם, הקדוש ברוך הוא אמת או לא אמת? והוא אומר, אחרי כמה פעמים שהוא שואל אותם כמה שאלות, הם אמרו לו, הם הרגיעו אותו, הם אמרו לו, אל תדאג, יש תחנה לבריאות הנפש באילת, אנחנו ניקח אותך לשם. הם חשבו שהוא השתגע, מה הוא מדבר את זה? אז הם אמרו לו את זה, הוא התחיל לחשוב, רגע, מה אני מדבר? באמת מה אני מדבר? מה פתאום אני מדבר על הדברים האלה? אז הוא החליט לשתוק. אחרי שעה של נסיעה, הוא פה, שוב פעם מתחיל לשאול אותם את השאלות האלה. הגיעו לאילת, טוב, הוא כבר הפסיק לשאול את השאלות, והם היו על החוף, ביום שני בבוקר, הוא ספר לי, הם היו על החוף, הגיעו לשם שתי חסידי ברסלב, לעשות שם ההפצה, ישר הוא שאל אותם אם הם יודעים אם יש את הקדוש ברוך הוא או לא, ואם הוא נתן לנו את התורה. משם הוא עלה לישיבה בירושלים. הוא אמר לי, תראה, הכל טוב ויפה, אבל מה קרה לי בדרך לאילת? מה קרה בדרך לאילת? זה סיפור אחד, ברוך השם, בדור שלנו, זה מאות אלפים. מאות אלפים, ובאמת, יותר מזה. אנשים קמים בבוקר, פשוט משנים את כל הדרך החיים שלהם. איך זה קורה כזה דבר? זה הוא שאל אותי, איך זה קורה? אמרתי לו, יש שתי תשובות לדבר. דבר אחד, אתה יודע מי הלך לפניך בכביש הערבה? אמר, מי? אתה יודע כמה מכוניות? מאיפה אני יודע מי נסע לפניי? אמרתי, לא, לא התכוונתי, לא עכשיו. בעבר הרחוק. אתה יודע מי הלך לפניך? פעמיים. אמר לי, מי? אמרתי לו, עם ישראל עם משה רבנו. עם ישראל עם משה רבנו, היה להם חנייה. יש 42 מסעות, שתי חניות היה להם באילת. בתורה כתוב את ציון גבר, את ציון גבר זה אילת. משה רבנו, האם עם ישראל עלה את כל כביש הערבה? כמעט הגיעו לאזור ים המלח.
שם היה את כל הסיפור של באר מרים, חזרו בחזרה ועשו סיבוב. אמרתי לו, תראה, אתה הגעת למקום מסוכן מבחינה רוחנית, משה רבנו היה פה, עם עם ישראל, אז פתאום קיבלת, המקום משפיע. זה אמרתי לו, זה סיבה אחת, אבל באמת הסיבה יותר פנימית ועמוקה, אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא גוזר על כל נשמה יהודית, מתי היא תקבל את ההתנוצצות. וכשיש את הגזרה, פשוט האור הזה יורד, והאדם פשוט מתחיל לשנות את החיים שלו. השינוי לא בא ממשהו חיצוני. זה לא שמשכנעים את האדם בשכל. זה הנשמה של היהודית קיבלה מסר. הנשמה הפנימית קיבלה מסר, אבל המסר הזה הוא יותר עוצמתי מכל מה שקורה בעולם. סליחה? המסר הזה הוא עוצמתי, הוא מאוד מאוד עוצמתי. ברגע שאדם קיבל את המסר הזה, לא יעזור שום דבר, יבואו אליו עם כל הטענות הכי שכליות, הכי הגיוניות שבעולם, אבל זה לא ידבר. למה זה לא ידבר? כי הנשמה שלו קיבלה מסר. זה הרבה הרבה יותר עמוק ופנימי. מה זה נקרא שהנשמה מקבלת מסר? כתוב, אומר בעל התניא, זה הרגש דק מאוד, כמעט לא מוכר, אפילו לאדם עצמו. האדם עצמו אפילו לא תמיד שם לב להרגשה הזאת, אבל ההרגש הזה הוא כל כך עוצמתי, שהוא יעמיד את האדם על הרגליים ויגרום לאדם לשנות את כל דרכי חייו, ברגע שהוא מקבל את המסר הזה. היום זה ממש, באמת אנחנו נמצאים בתקופה שכל יום והיום אנחנו רואים ניסים ונפלאות מול העיניים שלנו. ניגשו אליי לפני כמה חודשים קבוצה של בחורים בחולון, וסיפרו לי על בעיה שמשרד החינוך לא יודע איך להתמודד איתה. אנחנו מאוד מקווים שהבעיה הזאת ילך ותתרבה. הבחורים האלה, ברוך השם, הם לומדים בערב בישיבה בחולון, אבל ביום הם לומדים בתיכון בחולון, תיכון חילוני. מה הבעיה? הם תלמידים טובים, הם ילדים טובים. הבעיה שאם המורה לא צנועה, הם לא מוכנים להעתיק מהלוח. הם שומרים את העיניים, הם לא מסתכלים על מורה לא צנועה. עכשיו, משרד החינוך לא יודע מה לעשות עם זה. להגיד למורה לבוא בלבוש צנוע, חס ושלום, זה לא שייך. זה כפירה של כולם יקומו עליהם. לבוא לבחורים האלה, להגיד, אתם חייבים להעתיק מלוח, אז כולנו יודעים, בחורים בני 16-17, שמחליטים שהם רוצים משהו, העולם מתהפך ולא נצליח להזיז אותם מזה. אז יש בעיה. איך קורה כזה דבר? איך הדברים האלה קורים? זה נקרא שיורד אור. יורד אור מהאלוקי. ניצוצות. יורדים, איפה אנחנו יכולים לראות את האור הזה, להיפגש איתו, בתוך הפנימיות שלנו. בתוך הפנימיות שלנו פתאום מתעוררות באדם מחשבות חדשות לגמרי, הרגשות חדשות לגמרי. האדם מרגיש משהו דוחף אותו לחפש, לשנות. זה בחינה, זה נקרא בחינת הטוב שיורד. לצד שני, כמו שאמרנו, אנחנו רואים שהכל מהמצד, התאוות, המידות הרעות, אנחנו רואים שזה מתעצם גם כן. זה מתעצם בצורה מאוד מאוד נוראית. מי שמע פעם על, לא רוצים להזכיר, אבל כולנו יודעים את זה. מי שמע על כל כך הרבה מקרים, כל כך חריפים וקיצוניים, שכמו שקוראים היום בחברה שלנו. מה אנחנו רואים? הטוב מתעצם והרע מתעצם. כולנו נמצאים בתוך איזשהו מלחמה, ותוך איזושהי התמודדות מאוד מאוד כותבית. אומרים תלמידי רבנו ארי הקדוש, זה נקרא הסוד של רות ואורפה. עד אותו רגע, רות ואורפה, מכיוון שהם היו בסדר הראשון, בסדר הרגיל של החיים, לא רואים שום הבדל ביניהם. הכניסה לארץ ישראל, זה נקרא, בדרך משל, ציור, זה נקרא הכניסה לעולם חדש. ברגע שהם עמדו לפני הכניסה לעולם חדש, היה בירור מאוד מאוד עוצמתי. טוב מאוד גדול התגלה, אבל גם לעומת זאת התגלה, הרע הגדול התגלה. הרע התגלה באורפה, הטוב התגלה ברות. צריך לדעת, רות ואורפה זה כוחות רוחניים שהם בתוכנו. בתוך כל אדם יש את רות ואורפה. המלחמה שלנו לפני הגאולה, בבירורים שאנחנו עוברים, זה לעשות את הבירור של בן רות ובן אורפה. כיצד אנחנו עושים את זה? כי זה חייב עכשיו להתעורר בתוכנו, הבירור הזה. כיצד נעשה הבירור? אומר רבי נחמן מברסלב, באמת
לעם ישראל יש כלי נשק מאוד מאוד חזק. הוא אפילו יותר חזק מפצצת אטום, הכלי נשק הזה. זה חידוש שזה יותר חזק מפצצת אטום. הכלי נשק שלנו זה הפה שלנו, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו אומר לפרו, בחרבי ובקשתי, סליחה, ליוסף, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. אז כתוב בפירוש, בתרגום, מה זה בחרבי ובקשתי? בתפילתי ובבקשתי. בצלותי ובבעיותי, בתפילתי ובקשתי. הכוח האמיתי של עם ישראל זה הדיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת, העולם הזה זה עולם שיש בו הרבה הסתרה. אנחנו לא יודעים איך המאורעות באמת קורים. צריך לדעת שאין שום כוח בעולם כמו הכוח של הדיבור של האדם היהודי. האדם היהודי בדיבור שלו, בדיבור הנכון, והשורש של הדיבור הנכון, זה פשוט לדבר עם החבר הכי טוב שיש לנו בעולם, עם הקדוש ברוך הוא. אין כוח יותר גדול מזה מאשר האדם זוכה לדעת שיש מי שמקשיב, אבל על ידי התפילה אדם יכול לשנות את, לא רק את כל החיים הפרטיים שלו, באמת הוא יכול לשנות את כל החיים של כל עם ישראל. התפילה של האדם היהודי היא כל כך חזקה, כל כך עוצמתית. לכן אנחנו צריכים לדעת את הדרך הזאת, את הדרך של התפילה ושל הבקשה מהקדוש ברוך הוא. כי כמה אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, לפני שתי דורות, החפץ חיים אומר, כמה שינויים לטובה אדם היה יכול לשנות בחיים שלו, אם היה יודע איזה כוח יש לו בדיבור עם הקדוש ברוך הוא. גם במה שעובר כל הניסיונות וכל הקשיים וכל המשברים שעוברים עלינו בחיים הפרטיים שלנו, וגם מה שקורה בכלל עם ישראל. אספר לכם סיפור שהיה לפני שנה. הגיע אליי יהודי, מכך הוא מתחזק, והוא מנהל חנות מאוד גדולה של אחד מרשתות הספורט, והוא אומר לי, תשמע, אני כזה אדם מסודר, וגם שדיברתי איתו ראיתי, אדם מאוד מסודר, הכל מאורגן אצלו. הוא אומר, אני לא יודע מה קרה לי בחודשים האחרונים, פתאום תוקפים אותי חרדות. פתאום בלילות אני לא יכול לישון, ואני קם, אני מזיע. אני כבר מתחיל כבר, התפקוד שלי כבר בעבודה, ויש לו חנות עם עשרות עובדים. אז כבר יש לי בעיה בעבודה, מתחיל להיות לי כבר בעיה בעבודה. שאלתי אותו, מה עשית? הוא אמר, הלכתי לפסיכולוג. נו, מה הוא עשה? הפסיכולוג, הוא אומר, נתן לי כדורים. שאלתי אותו, עזרו לך כדורים? הוא אמר לי, לא, בינתיים לא עזרו לי. אמרתי לו, כמה זמן? הוא אומר, כבר חודשיים, אז הכדורים לא עזרו לי. אז אמרתי לו, תשמע, לי יש, אני כבר עובד הרבה שנים עם פסיכולוג מאוד מאוד ידוע, אני מאוד ממליץ לך ללכת לפסיכולוג. הוא שמע את זה, הוא אמר, אני הולך עכשיו. אמרתי לו, קוראים לפסיכולוג הזה דוקטור פלדמן. אמר לי, תגיד לי, תן לי את הכתובת שלו, אני הולך מיד. אמרתי לו, תחפש ליד הבית שלך, ליד העבודה, הכי קרוב, שדה. שדה. פלד זה שדה. מן זה איש. דוקטור, איש שדה. לך לשדה. אמר לי, מה אני אעשה בשדה? אמרתי לו, לך לשדה ותספר לקדוש ברוך הוא מה שאתה מספר לפסיכולוג. תספר לו, יש לי חרדות, אני קם כך וכך, בלילה. וכן, הוא הסתכל עליי, מופתע לגמרי. הוא לא ידע שיש כזאת שיטת טיפול. אמר לי, רגע, ולא צריך כדורים? אמרתי לו, כרגע לא צריך כדורים. אם דוקטור פלדמן יגיד לך לקחת כדורים, אז תיקח כדורים. כרגע, אתה הולך קודם כל, תעשה שיחות. תדבר, תעשה שיחות עם הרופא. וממש היה סייעתא דשמיא, הוא הלך, הוא עשה את זה. הוא חזר אליי אחרי פחות מחודש, שלושה שבועות, הוא אמר לי, הכל עבר לי. הוא אמר לי ככה, אני בריא לגמרי. לא כדורים, לא פסיכולוג. לא, אמרתי לו, לא, אל תגיד לא פסיכולוג. יש לך פסיכולוג. אתה עכשיו מטופל באופן אישי אצל דוקטור פלדמן. אמר לי, כל כמה זמן צריך לעשות ביקור? אמרתי לו, תשתדל כל יום לפחות רבע שעה 20 דקות. זה הכי טוב. כל יום רבע שעה 20 דקות, תהיה בטיפול אצל דוקטור פלדמן. אז לא רק שאתה תהיה בריא, אתה תראה עוד הרבה הרבה, עוד הרבה, הרבה ניסים ונפלאות בדבר הזה. זה סיפור אמיתי, וכמה אנשים בדור שלנו סובלים ממצוקות נפש. מגורך הרבה בעיות. מדוע? מדוע יש כל כך הרבה בעיות? כיוון שכל הבירור, כל הנפש עכשיו היא עוברת מצבים קיצוניים, בין הטוב ובין המוטב, בין מלחמות גדולות מאוד קורים בתוך נפש האדם. היום, סיפר לי את זה פסיכיאטר ידוע, דוקטור גפני, אומר לי, 60% במדינת ישראל משתמשים בתרופות הרגעה למיניהם.
טבעי, הומופתי, כימי, 60%. אחר כך בא מישהו אמר לי, ועוד 30% מהשנים גרס. זאת אומרת, נשארו 10 אנשים, 10% שהיום לא לוקחים איזה אמצעי כדי להיות קצת בשלווה. אבל אמרתי לו, זה אלה שהולכים לי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מספרים לו מה שעובר עליהם, זה 10 שנשארו קצת בלי איזה אמצעים. לא צריכים אמצעים קצת לשמור על שלוות הנפש. זה, אני רוצה להגיד לכם משהו, זה ממש בדוק ומנוסה. אדם מתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, מבין שהוא באמת הישועה שלו. אני חייב לספר לכם פה סיפור. לפני כמה ימים, שכן שלי אמר לי, אני רוצה שתראה איזה סרטון ביוטיוב. הוא הראה לי סרטון. יש עכשיו, אולי שמעתם על זה, יש עכשיו כזה תופעה בטבע מאוד מאוד, מעניין שבארץ בכלל לא מדברים על זה, אבל בארצות הברית עושים מזה עניין מאוד גדול. 4 ליקויי לבנה. הם קוראים לזה הבלנד מון, הירח האדום. מדוע זה יוצא דופן? מכיוון שעד עכשיו היו 3 ליקויי לבנה, ועוד מעט צריך להיות הליקוי הרביעי. מתי זה היה? הליקוי הראשון היה בליל הסדר שנה שעברה. הליקוי השני היה בליל סוכות, בלילה הראשון של סוכות. הליקוי השני היה בליל הסדר השנה, והליקוי הרביעי בלילה הראשון של סוכות. הוא אמר לי, בוא תראה שיחה של פרופסור נוצרי אמריקאי, בן 60 פלוס, שמספר עכשיו, הוא מדבר על 4 ליקויי לבנה האלה. וכך הוא אומר, אני שמעתי באוזניי, גם ראיתי את זה, מה שהוא מספר. הוא אומר להם ככה, הוא אומר, רק לציין, בארצות הברית, כבר 10 מיליונים צפו בכמה סרטונים על הבלנד מון, על הדבר הזה. הוא אומר להם, תראו, בהיסטוריה לא קרה כזה דבר שיהיה 4 ליקויי לבנה בדיוק בלילה הראשון של החגים של היהודים. עכשיו הוא מתחיל גם לפרש לנו. הוא לא רק זה, הוא מפרש לנו, הוא אומר לנו, שתי ליקויי לבנה היה בליל הסדר. זה הלילה של הגאולה של עם ישראל. 2 ליקויי לבנה זה בליל סוכות. מה זה סוכות? הוא מסביר. מה זה סוכות? הוא אומר, סוכות זה החג שהקדוש ברוך הוא מגלה לעם ישראל כמה הוא שומר עליהם. אז זה בחגים של הגאולה של עם ישראל, בחגים של השמירה על עם ישראל, אומר להם, 4 ליקויי לבנה, אומר, תדעו לכם, זה לא יכול להיות בשום פנים ואופן מקרי. אז מה זה? עכשיו הוא מסביר. אני, אם לא הייתי רואה שזה פרופסור, הייתי אומר, זה אחד הרבנים בירושלים, איזה משגיח רוחני באחד הישיבות בירושלים. הוא מסביר להם, אומר להם, הקדוש ברוך הוא שלח מכתב לעולם. זה מכתב מהקדוש ברוך הוא, שבו הוא מודיע לעם ישראל ולעולם כולו שהוא עומד לגאול את עם ישראל. הוא עומד להציל את עם ישראל. עכשיו הוא מתחיל כבר לתאר, הוא מתחיל לגלות לנו כמו נביא, מה, איך זה הולך להיות. ממש תיאור שלם. ומה הוא אומר להם? במה הוא מסיים את זה? הוא אומר, אבל אל תחשבו שהקדוש ברוך הוא לא ישמור עלינו. יש, אם נעשה משהו, הוא ישמור עלינו. מה? הוא אומר להם, אם אנחנו נקרא ונתפלל לאלוקי אברהם, יצחק ויעקב, הוא גם ישמור עלינו וגם יציל אותנו. ככה אומר, זה פרופסור נוצרי, בן 60 פלוס, אומר עכשיו לפני קהל הצופים. זה הבחינה הזאת שאנחנו מקבלים, כל המאורעות, שכל מה שאנחנו רואים, אנחנו מקבלים מסר. כמו שאמרנו, אם נדייק בדברים, אנחנו לא יודעים בדיוק איך הדברים יקרו, מתי, למרות שהרבה הרבה מאוד צדיקים אומרים שהכל מאוד קרוב, אבל אנחנו לא יכולים לדעת אף פעם בוודאות עד שזה לא יקרה. אבל מה שאנחנו כן רואים, אנחנו רואים שהכל הולך ומתעצם, ואנחנו כולנו צריכים לזכור, יש הכוח שלנו, אין כוחם של אלה, כתוב במדרש חז"ל, אלא בפיהם. זה הכוח של עם ישראל. אנחנו צריכים להאמין שבתפילות שלנו, בדיבורים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים לשנות את כל החיים שלנו. את כל החיים הפנימיים שלנו, את כל המצוקות שלנו, וגם בחיצוניות. זה הכוח של עם ישראל. עכשיו, נגיד כמה קצת לעניין של חג שבועות. עכשיו, נאמר כמה מילים לקצת להתבונן במשמעות הפנימית והעמוקה של חג השבועות. כידוע, המנהג של הגברים בליל שבועות לא לישון, ולעסוק בליל שבועות בלימוד התורה. יש סדר, כידוע גם יש סדר מסודר לקרוא את הפסוקים מסוימים. ואומר, כתוב, רבנו אריה הקדוש, שהיה גדול המקובלים, אומר, ומי שיזכה לקיים את זה בליל שבועות, לא יהיה ניזוק כל אותה שנה.
והוא מפליג מאוד בגודל המעלה והחשיבות של הלימוד של אותו הלילה. אומר רבנו אריה הקדוש, מדוע, מה מיוחד בחג שבועות? כי בחג שבועות יש משהו מיוחד שאין באף מועד. וקצת נתן איזה רקע קצר על פי הקבלה להסביר מה זה נקרא ההשפעות שיש בזמן החגים. בקבלה מובה שיש עולמות רוחניים. העולמות הרוחניים הם למעשה מדרגות רוחניות. במשך היום-יום יש מקום מסוים שמשם אנחנו מקבלים את כל השפע והחיות. וזה נקרא ימי חול. כשאנחנו מגיעים לשבת או לחג, אז המסביר רבנו אריה הקדוש נפתח בעולם שפע מאוד גדול, ובכל חג וחג ובכל שבת יש את השפע המיוחד לחג ולשבת. והקבלה הרבה עוסקת לגלות לנו את האור המיוחד ואת ההשפעות המיוחדות של כל חג וחג. אומר רבנו אריה הקדוש, ובחג השבועות נפתח השפע הגדול ביותר, מה שלא נפתח לא בשבת ולא בשום חג. לא בפסח, לא בסוכות, לא בראש השנה, לא ביום הכיפורים, בשום חג. השפע הזה נקרא השפעת הכתר העליון. יש מדרגה רוחנית, המושג אנחנו לא מובן לנו, אבל קצת ננסה קצת להבין אותו. יש מדרגה רוחנית, היא בעצם המדרגה הגבוהה ביותר, והיא נקראת מדרגת הכתר. ורבנו אריה הקדוש אומר שבשום חג לא העולם, ואנחנו לא מקבלים השפעה מהכתר העליון, רק ביום אחד בחג השבועות. מדוע אנחנו מקבלים בחג השבועות הערה רוחנית כל כך גבוהה? מסביר רבנו אריה הקדוש, מהשמחה של הקדוש ברוך הוא, שביום הזה הוא נתן לנו את התורה, לכן ביום הזה נפתח ההערה הגדולה הזאת שנקראת הערת הכתר. זה דבר אחד. עוד דבר אחד שאומר רבנו ארי, שבמשך הלילה אנחנו מקבלים בחינה מסוימת מהערת הכתר, שבקבלה זה נקרא שמאיר לנו אחורי הכתר, וביום אנחנו מקבלים הערה מהפנים של הכתר. אז בלילה מקבלים אחורי הכתר, ביום אנחנו מקבלים פנים של הכתר. עד כאן בקצרה דברי רבנו ארי. אבל זה קצת, אנחנו צריכים לקרב את הדברים האלה קצת להבנתנו. קצת להבין את מה נקרא, מה זה נקרא הערת הכתר העליון. מסביר רבנו ארי הקדוש, לכל אדם יש נשמה. יש לנו, בתוך הנשמה שלנו יש רובדים מאוד פנימיים שאנחנו בכלל לא מכירים אותם. זה נקרא, בקבלה קוראים לזה נשמה לנשמה. יותר פנימי מהנשמה. לפעמים, כשיש עת רצון, פתאום האדם מרגיש בלב איזשהו סוג של התנוצצות, איזה סוג של פתאום הרגשה מסוימת, או איזו מחשבה, שזה לא מהסדר הרגיל של החיים של האדם. לפעמים האדם פתאום מקבל, בעת רצון, הוא מקבל פתאום הרגשה של קרבה מאוד, כל כך גדולה לקדוש ברוך הוא, הוא מרגיש שממש הקדוש ברוך הוא נמצא איתו, קרוב אליו, כביכול הוא יכול לחבק את הקדוש ברוך הוא, מרוב ההרגשה של הקרבה. ההערות האלה, זה נקרא הערה של פנימיות הנשמה, אומר, מסביר רבנו אריה הקדוש, זה נקרא הערת הכתר, שמאיר לאדם הערה מאוד מאוד פנימית בתוכו, ובעצם ההערה הזאת יכולה בהתנוצצות אחת להפוך את כל החיים של האדם. מדוע? כמו שאמרנו קודם, ובאמת כל בעל תשובה קיבל איזושהי התנוצצות מהערת הכתר. בכוח ההתנוצצות הזאת הוא יכל לשנות את כל החיים שלו. חג השבועות זה חג של הערת הכתר. פירוש הדבר שאנחנו מקבלים הערה מאוד מאוד פנימית, כל אחד מאיתנו מקבל הערה מאוד מאוד פנימית. הערה אחת זה נקראת הכתר של האחור. מה זה הכתר של האחור? האחור זה נקרא הזמנים של הסתרת פנים. במשך כל השנה אנחנו עוברים כל מיני מצבים קשים בחיים שלנו. אנחנו מתמודדים עם ניסיונות. כשבחג השבועות במשך הלילה שאנחנו מקבלים את הערת שזה נקרא אחורי הכתר, אנחנו מקבלים את אחורי הכתר לכל השנה. זאת אומרת שבכל השנה, בכל מיני מצבים קשים, שאנחנו נצטרך לעבור ולהתמודד מכוח הלילה של שבועות, אנחנו פתאום נקבל איזשהו כוח פנימי, אור פנימי, שייתן לנו כוח לעבור את הניסיון. לכן, זו הסיבה העמוקה, שאומר רבנו אריה הקדוש, מי שלא ישן באותו לילה,
וזוכה ללמוד תורה בליל שבועות, הוא לא יונה לו רק כל השנה. מדוע? כי גם אם הוא יגיע למצבים קשים, שהוא אפילו מצוקה בכל מיני בחינות, באותו רגע פתאום הוא יקבל את הישועה. בתוך המצוקה פתאום הוא יקבל את הישועה שלו. והכל פתאום יתהפך לטובה. מאיפה זה נמשך? זה נקרא אחורי הכתר. זאת אומרת, הערה הגדולה מאוד מאוד, מהירה לזמנים של ההסתרת פנים. וברגע אחת הופכת את המציאות של האדם לטובה. אז זה מה שאנחנו מקבלים בליל שבועות. לכן, טוב לחשוב על זה, בליל שבועות טוב לחשוב על הדבר הזה, ולכוון במחשבה, וגם אפשר להגיד את זה, שאנחנו מכוונים להמשיך הערה לא רק עכשיו, אלא מעכשיו, מהלילה הזה, לכל השנה, לכל המצבים הקשים, שנצטרך להתמודד איתם עד חג שבועות הבא, אנחנו מכוונים להמשיך את הערת הכתר. וזה, לכן זה ישועה גדולה מאוד. כי כמה פעמים אנחנו נמצאים במצבים מאוד קשים, וברגע אחד משהו מתנוצץ בתוכנו, פתאום איזה מחשבה, או פתאום איזה הרגשה, וברגע אחד אדם יוצא מכל הבעיה. כי כל הבעיות מתחילות באמת באמת לא ממצבים חיצוניים, שקוראים חיצוניות לנו, אלא הכל זה בתוך איך אנחנו מקבלים בפנימיות שלנו את הדברים. אדם שיודע לקבל את הדברים בצורה נכונה, לא לקחת ללב ולהמשיך הלאה ולהבליג, אז הוא עובר בקלות את כל המשברים. זה כתוב, תלמיד של רבי נחמן מברסלב, רבי נתן כותב, הוא כתב סדרת ספרים ליקוטי הלכות, אז הוא כותב שמה שהגלות והבעיה האמיתית של האדם תמיד היא בתוך האדם עצמו, לא בחוץ. לכאורה אנחנו רואים הבעיות בחוץ, קשה בפרנסה, שלום בית, חינוך ילדים, ההורים, החברה, נתניהו לא מסתדר איתנו, הכל לא מסתדר איתנו, יש מצבים כאלה. אומר, מסביר רבי נתן, זה לא נכון, זה לא אמיתי. זה הכל איך אתה מסתכל ואיך אתה מקבל את הדברים. אדם שיודע לקבל את הדברים בצורה נכונה, מה זה צורה נכונה? יישוב הדעת, להתבונן על זה, קרה פה משהו, צריך לפתור אותו, צריך להתמודד איתו, אבל יש פה משהו טוב, בוא נראה איך אנחנו מתמודדים איתו. ברגע שאדם יודע להסתכל על הדברים בצורה כזאת, את כל המשברים שאנחנו צריכים לעבור בחיים, אנחנו עוברים בקלות. אבל כמה קשה להרגיש ככה בזמן המשבר. אז אומר, זה מה שאומר רבנו אריה הקדוש, בליל שבועות אנחנו מקבלים את הכוח הזה לקבל את הדעת, את היישוב הדעת, לקבל את הישועה שלנו בכל המצבים של ההסתרת פנים עד שבועות הבא. לכן רבנו אריה הקדוש כל כך מדגיש, מי שישן לא ינוזק באותו לילה. דרך אגב, זה צריך להגיד רק הגברים צריכים לא לישון. אנשים יכולות ללכת לישון. יכולות להתפלל וללכת לישון. למה? לא בגלל שאנשים מקופחות בזה. אנשים לא צריכות להיות עירות באותו לילה. זה בעיה שלנו, זה לא בעיה של אנשים. במתן תורה אנחנו הלכנו לישון, אנשים היו עירות לפני מתן תורה, והגברים הלכו לישון. אנחנו צריכים לתקן את השינה שהייתה אז. אז אתם יכולות לקרוא תהילים, להגיד קצת תפילות וללכת לישון בסדר, בנחת. אתם תקבלו את כל המתנות של חג שבועות ממילא. זה בעיה שלנו של להישאר עיר כל הלילה. אז זה נקרא הערת אחורי הכתר. הערת אחורי הכתר זה האור הגדול הזה שמאיר בכל הזמנים של ההסתרת פנים והקשיים שנצטרך להתמודד כל השנה, וזה יושיע אותנו. וזה העומק של הדברי רבנו ארי, לא יונה לו כל רע במשך כל השנה. זה מקבלים בלילה. מה מקבלים ביום? ביום מקבלים את הפנים של הכתר. מה זה הפנים של הכתר? הפנים של הכתר זה אותו הרגשה ואותו התחושה שמתעמתת בליבנו ופתאום מהירה בעוצמה מאוד גדולה בלב שלנו, שאנחנו יודעים, האמת שלנו זה להיות מחוברים אך ורק עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים יש מצבים שהאדם פתאום מקבל תחושה פנימית, אומר, לא משנה מה יהיה, אני יודע, אני רק עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הערת פנים של הכתר. מכיוון שזו הערה מאוד גבוהה, היא יוצרת את הקשר הקבוע, התמידי והנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה מקבלים במשך היום. לכן נוהגים במשך היום לקרוא את התהילים. כי על ידי הקריאה של התהילים, אנחנו ממשיכים על עצמנו את ההערה הזאת הגדולה, ואז מאוד מתחזק ומתעמת בתוך לב האדם, הבחינה הזאת שיודע, מה אני צריך לעבור אני לא יודע, אבל אני יודע דבר אחד, החיבור האמיתי שלי זה עם הקדוש ברוך הוא. איפה אנחנו מכירים בעולם שלנו חיבור
שתמיד כשזה קורה, רוצים שזה יהיה נצחי. אותה אנחנו אומרים, בניין הדעד, בחופה. בחופה, החתן שם את הטבעת על היד של הקלה, וכולם מאחלים להם, בניין הדעד, בעולם הזה, בעולם הבא, לנצח נצחים. לכן חז"ל אומרים בגמרא, בסוף מסכת תענית, הגמרא אומרת, יום חופתו ויום שמחת ליבו. מה זה יום חופתו? יום מתן תורה. ביום של מתן תורה זה כמו חופה. זה חופה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. כביכול אנחנו הקלה, עם ישראל זה הקלה, הקדוש ברוך הוא זה החתן. ההערה הזאת זה סוד הטבעת, שנכנסת לאצבע וקובעת את הקשר הנצחי. כל זה, זה גורם לנו, מאיר לנו בתוך פנימיות הלב שלנו, את החיבור, את הקשר הנצחי שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה נקרא, בהערת הכתר שיש, ביום, בחג שבועות, בלילה, אנחנו מקבלים את ההערה לכל השנה להסתרת פנים, ביום אנחנו מקבלים את הטבעת. נקבע, זה החופה. זה מי שיכול לשים בבית אצלו חופה, זה טוב, זה שיכנס מתחת לחופה, יגיד, עכשיו אני מתחתן. עכשיו כל המשפחה, כל הנשמות עכשיו מגיעים למצב של קשר תמידי ונצחי עם הקדוש ברוך הוא. על ידי זה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, יגאל את כל עם ישראל ברחמים וחסדים. אז מה אישה צריכה לעשות בעצם בשבועות? בשבועות. דבר ראשון, בערב שבועות, לבשל טוב. דבר שני, להיות בשמחה. השנה, דרך אגב, אפשר לקבל הנחה ורק לאכול דברי חלב? ללא בשר בערב שבוע? אפשר. אפשר? מי שרוצה, ודאי. אני שמעתי שחייבים לאכול בשר בערב החג. בליל החג, אתם מתכוונים. כן, יש בזה עניין, אבל זה לא חובה. זה לא חובה. אם זה מאוד מאוד מקל, אז אפשר. העיקר שלאכול מאכלים טובים. כן. כן. אני רק אגמור לספר על השאלה. אז לאכול מאכלים טובים. הדבר השני, להיות בשמחה. שאנחנו זוכים לכזה הערה גדולה, ולהשתדל לנצל את היום הזה לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. תהילים, וגם, זה מה שרבי נחמן מאוד גילה לנו, לדבר איתו כאשר ידבר איש עם רעהו. לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ספר לו, לבקש ממנו. והשנה הזאת לבקש הרבה הרבה שיהיה רחמים על עם ישראל. שיהיה הרבה רחמים על עם ישראל. התשובה היא שכולם טובים. אלא כוחות היצר הטוב והיצר הרע שבתוכנו מאוד מתחזקים ומתעצמים. ואנחנו רואים היום, אנחנו לא שופטים את הבני אדם, אנחנו מתבוננים על המעשים של בני אדם. זה לא אותו דבר. כי אנחנו יכולים להגיד על בן אדם שעשה מעשים שליליים, המעשים הם שליליים, אבל יכול להיות שעל האדם עצמו אפשר ללמד זכות שהוא יתנהג כמו שהוא יתנהג. הוא היה אנוס, היה שוגג, לא הבין. אז אני מסביר, המעשים מאוד מאוד נהיים קיצוניים. הטוב זה מצד שברוך השם, זה רואים. הרע, אנחנו רואים שלצערנו הרב, השחיתות במידות, בהתנהגות, במוסר, זה לא היה בעבר כאלה דברים. זה מאוד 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 התעצם והתחזק, מה שכולנו רואים את זה. זה הקצנה הגדולה. זה ממש לא עולה על הדעת מה שהיום כבר זה מעשים שבכל יום אני זוכר, מסתם כולנו זוכרים, אם נלך 20 שנה, 30 שנה אחרות, לא היינו מאמינים בכלל לשמוע סיפורים כאלה. בוא ניקח את האישי ציבור כי הם מפורסמים, אבל זה באמת לאו דווקא הם. זה לא שעכשיו הם, זה דווקא אלה, עליהם זה מכוון. אבל ניקח את האישי ציבור. מי היה מעלה בדעתו? מישהו אמר לי שעכשיו הולכים להקים ממשלה בבית כלא. זה, אולי זה תהיה הממשלה הכי זה, הכי, הכי חזק, הכי יציבה, הממשלה בצע. לא התכוונת לדתיים. לא. לא התכוונתי לבני אדם, התכוונתי לכוחות הפנימיים שקורים בתוכנו. כן. המעשים שלנו. אני אומר, מידה טובה מרובה.
עם ישראל במהות שלו הוא טוב, לכן תמיד הטוב יגבר על הרע. אנחנו מציינים את זה כדי להבין את, להבין את העומק של התהליך שקורה היום בעם ישראל, את ההקצנה הגדולה בין הטוב שמתגלה לבין הרע שמתגלה. ובאמת מתגלה טוב גדול מאוד, אבל לצערנו הרע, כמו שאנחנו כולנו יודעים, גם לעומת זה מתגלה רע גדול מאוד. זה הבירור שנקרא בכותרת, זה נקרא רות ואורפה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ועמך צדיקים כולם. זה כתוב בפרקי אבות. יש הבטחה. צריך להגיד איזושהי הקדמה קצרה על הדבר. על פי, כשאנחנו מסתכלים על פי התורה, בפרט מה שהפנימיות של התורה מגלה לנו, אז אנחנו יודעים שהמציאות הנוכחית של העולם היא זמנית. היא לא תהיה תמיד ככה. ואנחנו מאוד מקווים שזה כבר ממש, זאת אומרת, זה ודאי שזה כבר התהליכים האחרונים, רק כמה זמן זה יקרה, זה אנחנו לא יודעים בדיוק. רק זה נראה שזה מואץ. ואז העולם, כל העולם כולו יעבור למציאות אחרת לגמרי. מציאות הרבה יותר רוחנית, שיתבטל, הרע יתבטל מן העולם. זה התכלית. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, זה ההבטחה. הקדוש ברוך הוא מבטיח שלא יהיה יהודי שלא יזכה לחלק הזה. אין כזה מציאות שיהודי לא יזכה לחלק של העולם הבא. ולכן גם מתקיים ועמך צדיקים כולם. כל השאלה היא רק בדרך שזה יקרה. לכל אחד יש את המסלול הפרטי שלו. וככל שאדם מתחזק עכשיו ומתעורר מעכשיו לחפש את האמת, לחפש את הטוב, אז הוא גורם שהדרך הפרטית שלו תהיה דרך אחרת. הרבה יותר ברחמים ובחסדים. ואם אדם לא יתעורר, אז הוא יצטרך יותר לעבור מציאות של דין. אבל בסופו של דבר, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כלומר, כל עם ישראל בסופו של דבר כן יגיעו לתכלית, לתכלית שלהם. זה כתוב, חז"ל אומרים, ולא ידח ממנו נידח, זאת אומרת שאין מציאות שאדם יהודי, ולא משנה מי הוא ומה הוא, לא יבוא בסופו של דבר לחלקו בעולם הבא. זה שמה שהתכוונו, שלפי מעשיו של האדם, כך יניג אותו. אבל צריך לדעת שגם הגיהנום הוא זמני. כל מציאות העונשים היא מציאות זמנית, היא לא מציאות נצחית. זאת אומרת, הגן עדן הוא נצחי, הגיהנום הוא זמני. זאת אומרת, אדם נניח, אדם מגיע והוא צריך לתקן. ויש, ודאי שיש מציאות כזאת. הוא צריך לעבור. אז הוא יעבור את מה שהוא צריך לעבור, אבל אחרי שהוא יעבור את זה, בסופו של דבר הוא יזכה לחלקו בעולם הבא. לצדיקים גדולים יש כוח מאוד מאוד גדול לפעול בשבילנו ועבורנו. למעשה, בעולם הזה לא רואים את הכוח של הצדיקים. רואים, אבל רואים מעט מאוד. בעולם הבא זה, רואים את זה במשקפיים אחרות לגמרי. שם זה עניין אחר לגמרי בעולם הבא. ורבנו הבטיח לנו את ההבטחה הזאת שכל מי שיבוא אליו הוא יעזור לו. הצדיק יכול לעזור. הצדיק יש לו את הכוח הגדול לעזור לאדם, והוא הבטיח לנו שמי שילך בדרכיו וילך בעצותיו, הוא יביא אותו לתיקון השלם שלו בדרך הקלה ביותר שיכולה להיות. בזכות עצם העובדה שאדם נסע והגיע לציון. יש כזה דבר שרבנו אריה הקדוש כותב את זה הרבה, שצדיקים במיטתם בחייהם ויותר במיטתם מאוד יכולים לעזור לאדם. הצדיקים, כשאנחנו אומרים צדיק מת, מה זה מת? הוא מת במציאות של העולם פה, בעולם הזה, בעולם העשייה, אבל ברוחניות הוא לא מת, הפוך. אז הם יותר חיים ויכולים יותר לפעול, הצדיקים אחרי מיטתם. ויש צדיקים גדולים מאוד שבמשך חייהם מסרו את נפשם בשביל עם ישראל. כל החיים שלהם זה היה מסירות נפש בשביל עם ישראל. לכן אחרי מיטתם הם ממשיכים לעבוד בשביל עם ישראל, לפעול ולעבוד בשביל עם ישראל. ורבי נחמן מברסלב גילה לנו את הנקודה הזאת, שהוא מהצדיקים האחרונים שפועלים את הפעולה בשביל כל יהודי ויהודי.
וזה כפשוטו, אדם שמתקרב, נסע לאומן וזכה ללכת בעצות שלו, אז יהיה לו טובות גדולות מאוד. זה ההבטחה של הצדיק.